יאללה, נו. מה לשיר? מאז, הנה אלדר משה מחכה את זוהר אגוב. נו. מה לשיר אבל? אלי, נו. בוא לפה. אני התעייפתי קשה, לא ישנתי לילות, הייתי שוב בחיי, ונפשי חגה יחדיו את אותם הימים עצובים אפורים. אלי, שלי את לעד. אני פה לבד, יושב לחתול. לבד ותעוד, חושב על אותם ימים שחלפו. דדדן דן דדן, טין, דדדן דן דדן, טין, דדדן דן דדן, טין טין טין. מבראשית שמיים והאדם, דדדן, מאז קבעו המים. אני לא יודע. והאדם אני לא יודע. חולם על המוזיקה שהיא יפה וגם זכה בכל חייו נאמנה. דדדן דן דדן. חולם על אהבה שהיא יפה וגם זכה. נו, אני יודע לשיר. לא תוכל אדם לדעת ולא לחזות. לא מוכן אדם לדעת את שוד המזלות. כל מה שנותר בך הוא רק לצפות שבעתיד הלוואי ותתגשם התקוות. נו, עכשיו מה לשיר? תשאיר את השיר החדש של עומר אדם. את בליבי בנשמתי אוהב אותך כמו בסרטים. תשאיר את השיר אל תבכי של עומר אדם. אל תבכי, כי זה כואב. ושומר לי את הלב, אל תבכי, כי נכון שאת יודעת. אל תבכי, כי זה כואב, ושובר לי. מה אתה רוצה? עזובתי. תפסיק גרבס, דיברנו על זה. אני לא מגרבץ, הנה, שתי הסימונים. סימונים, אתה יודע מה זה סימונים? סימונים. מה זה סימונים? סימונים זה סימן שאתה שאתה? ברוך שאתה מתימני. ברוך שאתה מתימני. יאללה, תשקול. זהו, הפסיק השיר. להפסיק? לא, הפסיק השיר. להפסיק את הוידאו? אני לא יודע, אתה תעשה מה שאתה רוצה. אני הבמאי? אני אעשה מה שאני רוצה. אתה תחתוך את זה בעריכה אחרי זה. לא חותך, מעלה לפייסבוק ככה. לא, אני אצא דפוק, אני אומר לך. אתה לא דפוק במציאות? סליחה, תתחיל איתי עכשיו למה אני מתערפך עליך. אתה מתערפך עליך? עכשיו, אני משוגע, אני... זהר לו ליפול. יא בן בלי אלמניה. זוז מפה, זוז, אני אשתגע עליך. זוז כבר, זוז. שז מגיע. אני אעצבן אותך ואז תראה איך אתה עצבני כמה אתה מכוער. תראה את זה. מלך ידן, דדדן, על מה את חולמת, אני גם חולם. מלך ילדה, דדדן, מלך קטנה, דדדן, על מה את חולמת, אני גם חולם. אבא שלי חרישי הוא הלילה באפל, וחביבי למעלה גם שואל. נו. הפועל זונה. הפועל זונה. נו, תמשיך. שנייה, הוא מגרד לי בשיער. בראש הגדול? שתוק אתה עם הראש כדור הארץ. אני. ראש כדור הארץ. שבילים אתה. מכתש רמון. היי. תשתוק. תעשה, סנמי. מה? סנמי. לא. יאללה, די, מספיק. תגיד שלום. אם אתה הרביץ. תגיד שבת שלום. שבת שלום ומבורך. מי? מאיזה משפחה? ממשפחת נג'ר. יאללה.